מזמו רפי הוחמן, מוצ'ו גוסטו. שלום, הגעתי לאילת כילד, גדלתי באילת, הקמתי כאן משפחה. 10 שנים הייתי ראש עיר, פעלתי להבאת מפעלים לאילת, להבאת תעשייה, טכנולוגיה. מערכת החינוך הייתה הרבה יותר טובה, ומערכת הבריאות גם כן. היום אני מתמודד שוב. אני מתמודד לראשות עיר על מנת להחזיר את הטבות המס שנלקחו מאיתנו. אני מתמודד על מנת לעשות בעיר את מה שחסר בה. מה שחסר בה זה מורים טובים. היום חסרים מורים במערכת החינוך, וילדים לא לומדים. הילדים חוזרים הביתה מוקדם. צריך לשנות את זה. היום מערכת הבריאות שלנו בעייתית. חסרים כאן רופאים. צריך להביא כאן רופאים, לתת להם תמריצים כמו שהיה פעם. נעשה את זה עוד פעם, אז יבואו לכאן שוב. את כל זה אפשר לעשות רק אם יהיה לנו כלכלה חזקה ובריאה, מקומות עבודה טובים, עיר עם כסף, עיר עם תיירות משגשגת, עיר עם תעשיות נוספות, טכנולוגיות, מעבר לכל זה. ברגע שיש לנו עיר עם תעשיות, עיר חזקה, יש לנו כסף לתת לחינוך, יש לנו כסף לתת לבריאות, יש לנו כסף לתת לקליטת עלייה, יש לנו בעצם כסף לכל הדברים. אפשר לקחת דוגמה מעיר כמו לאס וגאס. אגב, אני רוצה לעשות באילת קזינו. קזינו עם מרכז תערוכות וירידים. בעיר כמו לאס וגאס משלמים מעט מאוד ארנונה. בעיר כמו לאס וגאס מערכת חינוך טובה מאוד, כולל אוניברסיטאות בחינם. בעיר כמו לאס וגאס גם מערכת הבריאות היא טובה. רופאים טובים, בתי חולים טובים, ואנשים באים לעיר. אנשים שבאים לעיר לאס וגאס הם רואים עיר יפה, עיר מצליחה, עיר משגשגת, ועוד אנשים באים ועולים לאותה עיר. החזון שלי לגבי אילת זה לעשות בה את הדברים האלה. עשיתי את זה כבר פעם אחת. אני חוקקתי חוקים מיוחדים לאילת. לצערי החוקים האלה בשנים האחרונות נשחקו. מה שצריך לעשות, לחדש את הדברים האלה. אני יודע איך עושים את זה. אני עשיתי את זה פעם אחת, אני יכול לעשות את זה עוד פעם. בשבילכם, בשביל הילדים שלכם. בשביל שהילדים שלכם והילדים שלנו, הילדים שלי, יחזרו חזרה הביתה, שיהיה להם כאן מקומות עבודה, ולא בשכר מינימום, אלא בשכר גבוה יותר. כל הדברים האלה הם ניתנים לעשייה, אם יש שינוי תפיסה בעיר הזאת. התפיסה היא שהאדם עומד מעל הכל, האזרח עומד מעל הכל. דלת פתוחה, גישה לראש העיר, לשמוע, להקשיב לתושב, להקשיב לעולה. ראש עיר יכול לעזור הרבה מאוד. הוא לא יכול לעשות הכל, אבל הרבה הוא יכול לעזור. ובמה שהוא עוזר, בשביל הבן אדם, זה הרבה מאוד. אני כאן בשבילכם. תצביעו בשבילי, אני אעזור לכם, כמו שעזרתי בעבר, כך בעתיד. נשנה את העיר הזאת לעיר טובה. עיר שכולנו נהיה גאים לחיות בה. תודה רבה לכם.